סיכום המשחק שלך, ניצחון 4-0 עם הרבה רגעים מעניינים של כדורגל. אני חושב שהיום זה מה שנקרא התפוצץ אחרי תהליך שעברנו בכמה משחקים האחרונים בפלייאוף. אנחנו נראים טוב מפעם לפעם, היום גדלנו את הדקות האלה, הגענו להמון מצבים, ניצחנו בצורה משכנעת, נהננו מהמשחק. אני חושב שהגענו גם מאוד מאוד מוכנים לקראת איזה משחק אנחנו נקבל היום, וידענו איפה אנחנו, באיזה חלקים יש לנו יתרונות. וניצלנו את זה, לטעמי היינו יכולים לנצל את זה טיפה יותר מוקדם במשחק כדי ככה להרוג אותו הרבה יותר מוקדם, אבל באופן עקרוני אני מאוד מאוד מרוצה, הצגה, נהננו, אני בטוח שהאוהדים וכל מי שאוהב את הפועל חיפה וראה את המשחק הזה נהנה, ואני מקווה מאוד שבעוד שלושה ימים מול ביתר בטדי נמשיך ונציג יכולת טובה. מטרות להמשך בשישה משחקים שנותרו? שוב, כמו כל משחק, אנחנו רוצים לבוא ויש לנו הרבה מה להרוויח, כולנו מרגישים טוב עכשיו אחרי ניצחון, אנחנו נמשיך, וראית פה דברים שאפשר לבנות עליהם, וראית צעירים שנכנסים, וראית שילובים בין שחקנים, וסגל שאנחנו מחליפים הרכבים, וזה נראה טוב בכל הרכב כמעט. לכן אנחנו רוצים שזה ימשיך, ויש הרבה מה להרוויח. בכדורגל, כולם צריכים להיות מאוד מאוד רעבים, ואני בטוח שגם הפגרה הקצרה יחסית, הסוף של העונה הזאת ישליך מיד לעונה הבאה. תודה רבה, חיים.